אחד הדברים שאני שומע הכי הרבה מאנשים שלא יכולים להמשיך להתאמן או לא יכולים להגיע לאימון, זה שקוראים להם כל מיני דברים בחיים, כל מיני עומסים, לחצים. יש לי את המשפחה והילדים, ויש לי את העבודה החדשה, אני בבית ספר חדש. כל דבר כזה או אחר, בסופו של דבר, גורם להם להרגיש תחושה כזאת שהאימון הוא בא בעצם להמיס עליהם. עכשיו, אני חושב שבסופו של דבר צריך לשנות את זה במיינדסט, בראש, שבעצם זה לא אמור להיות עוד עומס. זה אמור להיות הזמן הזה שאתם משתחררים, ויש לכם את הניתוק הזה, ואתם באים קצת להזיע, להתאמן, וזה תמיד עושה טוב. נכון שניתוק זה יכול לבוא כמו לשבת על הספה ולראות נטפליקס ולאכול איזה ארוחה, אבל ברגע שאתם עושים אימון, יש לכם גם את הניתוק והחוויה הכיפית הזאת, וגם בסופו של דבר אתם מקבלים עוד ערך. עכשיו, בשורה התחתונה, כמובן שזה דורש יותר מאמץ, זה יותר קשוח, נכון, אבל זה יהיה בהחלט שווה את זה. וככל שאתם תצברו יותר ימים שאתם הולכים לאימון, במקום לשבת ורק לנוח, ככה אתם תרגישו הרבה יותר טוב במהלך החיים עצמם.